טוב, ניסיתי לקחת נושא שהיזמים שיושבים כאן בקהל, המון פרצופים מוכרים, מתמודדים איתו בחיי היום-יום, ולנסות להפוך אותו לקצת יותר קליל עבורכם, אבל עדיין שתוכלו לצאת מכאן עם עצות פרקטיות למכרזים הבאים שלכם. זו הקדמה קצרה. במהלך העשור האחרון בעודי מלווה בעלי דירות ויזמים בגיבוש עסקאות בתחום ההתחדשות העירונית, אחת השאלות שסקרנה אותי יותר מכל הייתה, האם קיימת איזושהי נוסחת קסם, מעין צ'קליסט ידוע מראש שלא מפורסם ברבים, שבאמצעותה ניתן להבטיח זכייה במכרז יזמים. במהלך הדקות הקצרות שהוקצו לי, ננסה לברר יחד מה על יזמים לעשות על מנת לזכות במכרזים מסוג אלה, אותה תחרות שבבדיחות הדעת זכתה בשוק לכינוי יזם נולד. בתחילת דרכו של התחום, חייהם של היזמים היו פשוטים יותר. כמי שהייתה שם כבר אז לפני עשור, זכור לי היטב עד כמה הרגולציה אמנם הייתה אכזרית ולא אפשרה כמעט את הוצאתם לפועל של פרויקטים, אבל בעלי הדירות היו פחות מתוחכמים בהרבה ויותר קלים לשכנוע. יזם שרצה להתקשר עם בעלי הדירות היה בדרך כלל צריך לאתר את אחד מבעלי הדירות או את ועד הבית, להגיש הצעה, לקבוע פגישה עם יתר בעלי הדירות בגינה בשעות הערב, להשקיע בקופסת עוגיות יבשות ובקבוק קולה מהסופר, ובדרך כלל היו מתקדמים אז לעסקה. היום הסיטואציה הפכה להרבה יותר מורכבת, ואני לא אגזים ואומר שזהו השוק התחרותי ביותר שקיים היום בעולם הנדלן, כשעל כל בניין מתמודדים לפחות 5 יזמים איכותיים, ויש לי בניינים לא מעטים באזורים של פריים לוקיישן, גם במרכז הארץ, גם במרכז השרון וגם בתל אביב, כשעל כל בניין התמודדו למעלה מ10 יזמים. במצב הדברים היום, יזמים נאלצים להשקיע זמן רב ומשאבים כספיים ניכרים כבר בשלב החיזור, לעשות חזרות גנרליות, להמתין במבואות של משרדי עורכי דין, בשעה שהמתחרים שלהם מנסים לכבוש את ליבם של בעלי הדירות. הם בעיקר נאלצים גם למחול על האגו, לפרגן למתחרים ולהפנים שיש הרבה מאוד שחקנים טובים בשוק, לפחות כמותם. לקבל הרבה מאוד לא, ובכל זאת להמשיך ולהשתתף במכרז הבא. אז מה בעצם ניתן לעשות כדי לצלוח את שלב האודישנים ולהגדיל את הסיכויים לסיים את הערב כשאתם היזם הנבחר? ציינתי פה שהכל מתחיל ונגמר ביחסים. הניסיון מלמד, לפחות הניסיון שלי, שככל שיזמים חותרים למגע אישי יותר עם בעלי דירות כבר בשלבים הראשונים, ולא נוטים ליפול לאשליה בדרך כלל שחברי הנציגות ככה גורמת להם ללכת שבי אחריה, כך הסיכויים שלהם לזכות במכרז גבוהים יותר. לא מעט פעמים יזמים משקיעים עשרות פגישות, יושבים, מתכננים בניין עם חברי נציגות, שנמצאים בשלב של בשלות שלהם, הבשלות האישית שלהם לעסקה, שהוא הרבה יותר מתקדם מיתר בעלי הדירות שנותרים הרבה מאחור. ובפעימה הראשונה, כשהיזמים באים ונפגשים פתאום עם כלל בעלי הדירות, הם מבינים שיש פער אדיר בין מה שהוצג להם לבין המצב בפועל. לכן אני ממליצה לכם לנסות ולקבל רשימה של כלל בעלי הדירות כבר בשלבים הראשונים, לעשות, לייצר קשרים בלתי פורמליים עם כמה שיותר בעלי דירות, ושימו לב שהרבה פעמים זה קם ונופל על דיירים דומיננטיים שמצויים בקשר עם יזם כזה או אחר, ויש להם את היכולות לסחוף את כל יתר בעלי הדירות אחריהם, גם בשעה שיש יזמים טובים וראויים שמתחרים על העסקה והיו יכולים להוציא פרויקט בצורה טובה יותר. אז תזכרו תמיד שהקשר האישי מנצח. נשאלת השאלה עד כמה להשקיע בתכנון בשלבים הראשוניים של העסקה. בייחוד בעסקאות הריסה ובנייה, ששם הפרמטר התכנוני חשוב לאין שיעור לבעלי הדירות בשלב הטרום חוזי. אני מכירה היטב את ההתלבטות שלכם היזמים בשאלה עד כמה להשקיע בתכנון, מתי לבצע את המדידות, האם להגיש סקיצות של כל קומה טיפוסית, האם להרחיק לכת ולייצר הדמיה על מנת להמחיש לבעלי הדירות בצורה ויזואלית יותר את הבניין שהם עתידים לקבל, או לנסות ככה לאזור טיפה ולכווץ את האצבעות ולהגיד אתם קודם כל תחתמו איתי על מסמך בלעדיות או שתחתמו איתי על איזשהו מסמך ראשוני שמונע מסע ומתן מקביל שלכם עם יזמים מקבילים. אני גם מודעת לזה שבהשוואה לתחילתו של התחום שאז יזמים ועורכי דין עבדו בלי מקדמות בתחילת הדרך, היום אני כמעט לא מכירה אדריכלים עם ניסיון בתחום שלא גובים מקדמות, ואם אתם מרחיקים לכת להדמיה, אז בכלל יש לכם פה הוצאות של כמה עשרות אלפי שקלים, עוד בשלב שבו הזכייה במכרז ממש לא ברורה ומובטחת לכם. מה שאני מנסה לומר כאן בעצם זה שהרבה מאוד פעמים החוברות הבומבסטיות והמאוד מהודרות שאתם היזמים מציגים לבעלי הדירות שמכילות תמונות של פרויקטים שנמצאים בשלבים תכנוניים או בשלבי ביצוע שונים לאו דווקא הם אלה שהכריעו את הכף.
אני כל הזמן רואה במכרזי יזמים שדווקא החברה שהציגה תכנון חכם, פונקציונלי, משכנע, שהראתה לבעלי הדירות שהיא השקיעה חשיבה בתכנון הדירות של הבעלים בראש ובראשונה, ואחר כך חשבה על דירות היזם, לא שאני לא אומרת שלא צריך לחשוב על איך לתכנן את דירות היזם, אבל כשאתם מציגים תכנון שבו בסוף אותה פגישה בעל הדירה הבין מאיזה דירה יוצא ולאיזה דירה הוא נכנס, הגדלתם באותו רגע משמעותית את הסיכויים שלכם לזכות במכרז, גם עם חברות גדולות, עם הרבה מאוד ניסיון ואיתנות פיננסית שהן גבוהות משלכם, מתמודדות מולכם במכרז. אז שימו לב לנושא התכנון, שווה בהחלט את ההשקעה הראשונית. וגם כן, משפט ששכחתי לומר, זה שתזכרו תמיד שאם אתם לא תעשו את זה, המתחרים שלכם לבטח יעשו את זה, ואז הזכייה כנראה שתלך לכיוונם. כזה פרויקט ברעננה, את מוכרי החלומות אתם מכירים? אז למוכרי החלומות קראתי לאותם יזמים, ככה, אני מכירה פה המון יזמים שיושבים בקהל, ובאמת יזמים רציניים וראויים, שבוא נאמר שהם הקשיבו לכל מה שאמרתי קודם, השקיעו בתכנון, הלכו לאדריכל טוב, עשו את כל מה שצריך לעשות by the book. והנה פתאום מגיע יזם משום מקום, מאגף אותם, מציע כל מיני הצעות וכל מיני תכנונים שברור לכל מי שיש קצת בינה בראשו, שהסיכוי שהם יעברו בסופו של דבר ברשויות התכנון שואף לאפס. אבל מה? בעלי הדירות לצערי הרב אוהבים חלומות, הם אוהבים לראות תמורות מקסימליות, הם אוהבים לראות תכנון, שלפעמים הוא לא עולה בקנה אחד עם המציאות התכנונית. ואז מה עושים יזמים טובים שבאו, הלכו, ביצעו אפילו מדידות, שהסתכלו על העסקה בצורה קצת יותר שמרנית, לרוב מוצאים את עצמם מאחור. ומהי אותה טקטיקה בעצם, שאני כעורך דין שמלווה הרבה בעלי דירות נתקלת בה, שיזמים כאלה הבינו שהרבה יותר קל לכבוש את ליבם של בעלי הדירות, להחתים אותם על הסכם התקשרות מחייב, ואחר כך לחזור אליהם בעוד שנתיים, שלוש, ולהגיד להם, התכנון לא יתקבל. הנה יש הפחתה של 9 מטר, 12 מטר בדירות הבעלים. הבטחתי לכם חניות רגילות, הנה אנחנו עוברים למתקני חניה ומכפילים. בשלב כזה, לרוב בעלי הדירות מצויים כבר עם הלשון בחוץ. חלפה כבר תקופה מאוד ארוכה משלב ההתקשרות החוזית, וכל מה שהם ירצו עכשיו זה להגיד ליזם מה צריך לעשות כדי שאנחנו נוכל לקבל את הנכס המושבח שאתה הבטחת. הם גם יודעים ומבינים שאם הם התחילו עכשיו תהליך אל מול יזם חדש, התהליך יהיה ארוך לאין שיעור, והם עלולים למצוא את עצמם שוב פעם באותו מקום. אז לרוב מה שהם עושים זה ככה בולעים את הגולה בגרון, ואם היזם גם התנהל תקשורתית נכון במהלך התקופה, ולא ככה צפצף עליהם והגיע אחרי 3 שנים ואמר, הרשויות לא קיבלו את מה שאני הבטחתי לכם, אז לרוב הם המשיכו איתו, ובסופו של דבר הוא זכה במכרז, שאם הוא היה מציע את אותה תמורה מופחתת בשלב הראשוני, לא בהכרח שהוא היה זוכה במכרז. אז מה שאני מציעה לכם כעצה פרקטית לעשות, אם אתם רואים שיש כאלה יזמים, ובדרך כלל היזמים גם נמצאים פה בקשר עם עורכי הדין וכולי, וגם יודעים מה הציעו האחרים, אז מה שאני מציעה לכם זה שני דברים. אחד, זה להפנות את בעלי הדירות, את נציגות בעלי הדירות, לאדריכל בלתי תלוי, שייתן להם חוות דעת תכנונית ביחס לפוטנציאל התכנון בבניין. ואם אתם רואים שגם זה לא עובד, או במקביל, אתם יכולים גם להפנות את תשומת ליבו של עורך הדין שמייצג את בעלי הדירות. הוא כבר ידע לשאול את השאלות הקשות, את היזם שמחליט לנסות ולמכור חלומות באוויר. נושא הבא זה חיזור יתר. כן, יש דבר כזה. ההמלצה הכי טובה שלי לכם זה לא להגזים. לרוב חנפנות כלפי בעלי הדירות לא עובדת. אני משתתפת בכנסים עזועים שמגיעים אליהם זמרים ומביאים שפים מפורסמים, ונתקלתי גם בכנס שהביאו קאפקייק ממותג עם בניין שבכלל עדיין לא בחרו באותו יזם שהכין עוגיות אישיות ופתח אתר אינטרנט לפרויקט שעדיין לא קם והוא לא נבחר עדיין. הדבר הזה מרחיק את בעלי הדירות, תשמרו על פשטות, תבינו גם שככל שחתך הסוציו-אקונומי של בעלי הדירות וככל שהם אקדמיים יותר, הדברים האלה דווקא גורמים לתוצאה הפוכה, לחשדנות מבעלי הדירות, ואתם סתם מפזרים כספים, עדיף לי את הכספים האלה תשקיעו בתכנון טוב ובבדיקות עם אנשי מקצוע מטעמכם, כי חיזור יתר לא בהכרח יבטיח את הזכייה שלכם במכרז. שקף הבא הוא שקף שמאוד התלבטתי אם להכניס אותו, אבל היות והתופעה הזאת קיימת בשוק, אני חייבת להתייחס אליו. הוא מתייחס לתמורות בלתי פורמליות לבעלי הדירות, ולמה הכוונה. הרבה מאוד יזמים משתמשים בטקט הזה, הרבה פעמים זה עובד, יש פעמים שאם זה מתגלה זה יכול להפיל את הפרויקט לטמיון, ואז היזם איבד את כל זכויותיו בפרויקט. אני משאירה לכם את שיקול הדעת כיצד להשתמש בזה ובאילו מינונים, אבל זו תופעה שאי אפשר להתחמק ממנה. אגב, אני כעורכת דין יודעת בדרך כלל לאתר את אותו בעלים של דירה שקיבל משהו מיזם בחדר הישיבות. השקף האחרון מתייחס לשופטים בתחרות, עורכי הדין. האומנם? שמתי פה עורך דין בדמות מלאך ובדמות שטן. מה כבר לא נאמר על עורכי הדין בתחום ההתחדשות העירונית?
יש לי הרבה מה להגיד בנושא, אבל אני אנסה להישמר פוזיטיבית ולא סרקסטית יתר על המידה. מרבית עורכי הדין עושים את עבודתם נאמנה ומנהלים את המכרז בצורה יעילה וטובה ושקופה ונותנים אפשרות אחידה לכל אחד מהיזמים. יש עורכי דין שאין מה לעשות, כשמבטיחים להם שכר טרחה גבוה יותר או הבטחה למכור את הדירות בסופו של יום, זה קצת גורם להם ליטות ליזם כזה או אחר. אני מציעה לכם, היזמים, להשפיע עד כמה שניתן על בחירת עורך הדין שמייצג את בעלי הדירות, לעבוד עם עורכי דין שכבר יצא לכם לעבוד מולם, כאלה שאתם יודעים שמבצעים את מלאכתם כהלכה, וגם כן להקפיד כל הזמן ולראות אם יש כאן ניסיון מצד עורכי הדין לנווט את הדרך ליזם כזה או אחר. חשוב מאוד לפקוח עין.